כמו שהסדר תמיד, והוא לא משתנה. אם יש מספיק חומצות גרעין, נוכל ליצור DNA. פוספייד, אופיו, קבוצת הזרחה, סוכר דוגרנגוס, ויש כבר שניים, יש פרשה. המרכיב השלישי, כואל מוני ואדוני. נפל אחרי זה שבר לרסיס בסיס חלקני. בגרעין החומוזומים, בתוכם מצוי הגדום. המידה התורשי, הגרעין הטוב בחום. ראינו ששפט, לא פחות ולא יותר. חומוזומים בכל תאי הגוף, מולקולה DNA בגוף. בכל החומוזומים יש גן, למשל קובעים תכונות כלשהן של האדם. Which is the reason I'm always saying I'm gonna play like mama, ain't no chance that I'm a son. I got blue eyes, you got brown eyes, it's the same thing. And my dad's side and my nose is not the same size. You got black hair, I got blonde eyes. I swear I'm both just... That's what she said. But that's not proof I'm not adopted. So I'm gonna call my 30,000 genes of the adam. 30,000 photos of the adam. ארוכה מפותלת, מסוסלת וגם חסן. מולקולת ב-DNA, החל בונים תומכים בה. היא ארוכה ואורכה קרוב למטר. גרעין עדיין נתחסת לעשר, על פיות המילימטר. והיא נמתח אותה ארוך ארוך. מולך השמש מהפעם, הלוך ושוב. G to the A, G to the C. דוד קטן תינוק, אני סדר מפלטי. זה היה G to the A, G to the C. דוד קטן תינוק, אני סדר מפלטי. זהו, סוף השיר. מקווה שעזרתי, או שקוראים שלא. זהו, זה הסוף, ביי. תתקרבי קצת.